הלכנו לחפש מלוכה ומצאנו אתונות, והדברים מילוליים לחלוטין כמו שתראו כך. תל הזקה, תל זכריה, נמצא בליבה של שפלת יהודה, 27 קילומטר דרום הערבית מירושלים, 6 קילומטר מדרום לבית שמש, 8 קילומטר ממזרח לצל צפי, תל צפית, אלוהי גת המקראית, ו-17 קילומטר מצפון ללחש. מיקומו של האתר, בקצהו הצפוני של רכס שכיוונו צפון דרום, אשר מהווה את הגבול בין השפלה הגבוהה ממזרח והשפלה הנמוכה ממערב, גרם לכך שהזקה הפכה באופן טבעי לאחת מערי הגבול העיקריות של יהודה. האתר שולט וצופה על הצומת האסטרטגי של הדרך שמובילה מכיוון גת פלישתים, דרך עמק האלה לכיוון הרי יהודה שממזרח, על הדרך שמקשר, עם הדרך שמקשרת בין בית שמש שבצפון ללחיש בדרום. דרך זו היא גם קו הגבול המסורתי של ממלכת יהודה למין שלבי התגבשותה הראשונים של הממלכה. נחל האלה, ואדי אג'ור, זורם מערב מהרי יהודה דרך המוצא הצר של עמק האלה, ביחד עם אחד מיובליו, הוא מקיף את תל הזקה משלושה כיוונים, והם יוצרים מורדות תלולים של האתר לכיוון מערב, צפון ומזרח, בגובה של כ-127 מטר מעל מפלס גובה הנחל. מדרום, התל מתחבר לרכס בעוקב שנמוך רק כ-30 מטר מפסגת התל. רק בכיוון זה היה ניתן להגיע אל התל, וככל הנראה זו הייתה הסיבה לכך שהעוקב הונמח כבר בידי קדם. אפשר להניח ששער העיר נמצא בצידו הדרומי של התל, וניתן גם להניח שניסיונות הכיבוש האשוריים והבבליים של הזקה התמקדו בכיוון זה של האתר, וששם ניתן למצוא את שרידיהן של סוללות חצור. צורתו של האתר היא כצורת אגס שראשו בצד צפון, ופינותיו הדרום-מזרחיות והדרום-מערביות מוגבלות. אורכו המקסימלי הוא כ-300 מטר, ורוחבו המקסימלי הוא כ-150 מטר. שטח התל העליון הוא כ-45 דונם, והוא שטוח לגמרי. בפינה הדרום-מזרחית של התל נמצא האקרופוליס ששטחו הוא כ-6 דונם. טרסה מלאכותית ששטחה הוא כ-13 דונם, מקיפה את החלק הדרומי והדרום-מזרחי של התל, והיא נראית כחלק בלתי נפרד ממנו, ככל הנראה עיר תחתית שהסתרה למרגלותיו, שהייתה גם חלק ממערך הכניסה שהוביל לשער ולראש התל. השם הזקה לא נזכר במקורות מהאלף השני לפני הספירה, אבל הוא ידוע היטב מהמקרא, כמו גם ממקורות חוץ מקראיים, כאחת מערי הגבול העיקריות ביהודה בין המאות השמינית והשישית לפני הספירה. מיקומו של האתר וחשיבותו היו הגורם העיקרי לכך שהזקה הייתה היעד הראשון של המתקפה האשורית, ככל הנראה זו של סנחריב בשנת 701 לפני הספירה, שבמהלכה כבשו האשורים את המקום. לפי הטקסט האשורי נאמר, האל אשור אימץ את רוחי ויצאתי אל ארץ יהודה, בהמשך מסעי את המס של מלכי ארץ פלשת קיבלתי. בעזרת הכוח של האל אשור, אדוני, את המחוז של חזקיהו מיהודה כמו, כאן שבור, העיר הזקה, מבצרו, אשר בין גבולי ובין ארץ יהודה, אשר כמו כן נשרים, שאוכלת על גבי רכס הר, כמו פגיונות ברזל, ללא ספור, נישאים מגדליה לשמיים, חומותיה בצורות, ומתחרות בגובהן בערים הנישאים. למראה עיניים, כאילו מן השמיים צצרו שם. בסוללות עפר כושות, באלי מצור חזקים מוגשים, בהסתערות חיל רגלים, גיבוריי, את מתקפת סוסי ראו, את כל צבאות האל אשור העצומים שמעו ופחד לבבם. את העיר הזקה הקפתי ולחדתי, שללם שללתי, הרסתי, החרבתי ושרפתי באש. הזקה נבנתה מחדש בשלב לא ידוע במהלך המאה השביעית לפני הספירה, ובראשית המאה השישית לפני הספירה, כאשר יהודה הותקפה על ידי הצבא הבבלי, היא כבר הייתה שוב אחת מערי הגבול החשובות של גבולה המערבי של הממלכה. בעת שהנביא ירמיהו שהה בירושלים הנצורה על ידי הבבלים ערב חורבן הבית הראשון, הוא תיאר את גורלן של שתי הערים האחרונות שנותרו ביהודה פרט לירושלים, אל לחיש ואל הזקה, כי הנה נשארו בערי יהודה ערי מבצר. אוסטרקון שנמצא בשכבת החורבן של שער העיר לחיש, אשר מתוארך היטב בחורבן העיר בידי הבבלים בשנים 587 או 6 לפני הספירה, משלים את העולם מהתיאור של ירמיהו. לפי השורות האחרונות, בצידו האחורי של אוסטרקון מספר 4, המגינים האחרונים של העיר דיווחו וידע כי אל מסועות לחיש אנחנו שומרים, ככל האותות אשר נתן אדוני
כי לא נראה את הזיקה. והמילה הזיקה, שתי האותיות האחרונות בשורה לפני האחרונה, ושתי האותיות הראשונות בשורה הראשונה, מרכיבות את השם הזיקה, שהוא גם סמל החפירה שלנו. מקומה בחשיבותה של הזיקה בגבולה המערבי של יהודה, היו ככל הנראה גם הרקע לכמה מסורות נוספות שנשמרו אודותיה במקרא, אשר כולן מתייחסות לתקופות קדומות בהיסטוריה של ישראל ביהודה. לפי ספר יהושע, צבא ישראל רדף אחרי מלכי כנען שהתקיפו את גבעון והובסו שם דרך מורד בית חורון עד להזקה ומקדה. באותו זמן השתייכה העיר להרים של שבט יהודה במחוז השפלה ביחד עם ירמות, עדולם וסוחו. לפי דברי הימים ב', הזקה בוצרה על ידי רחבעם כאחד מהמבצרים שהוא בנה במטרה להגן על הבבורות של הרי יהודה. הערך ההיסטורי של תיאורים אלה, הזמן שאותו הם משקפים, המקורות שלהם והסיבה לכתיבתם, נידונים במחקר כבר שנים רבות. וכך גם התיאור של הקרב בין דוד וגוליית. לפי שמואל א', הפלישתים חנו בין סוחו לבין הזקה ממערב, בעוד צבא ישראל חנה ממזרח להם, בעמק האלה. לאחר הניצחון הישראלי הגדול, רדף צבא ישראל אחרי שרידיו של המחנה הפלישתי עד לגת ולשערי קרון. מהתיאור המקראי לא ברור מה היו תולדותיה של הזקה במהלך התקופה הפרסית. תל זכריה היה אחד מהאתרים הראשונים שנחפרו בארץ ישראל. כבר בשנת 1898 קיבלו הארכיאולוגים הבריטים בליס ומקליסטר רישיון חפירה מטעם השלטון העות'מאני לחפירה של ארבעה אתרים בשפלת יהודה. תל צפי בראש הראשונה, תל ג'ודיידה, תל גודד, תל צנדחנה, אלוהים הרשע, וכאמור תל זכריה, הזקה. אז היא כאן נכפרה סך הכל במשך 17 שבועות שהתפרסו על שלוש עונות. החפירה שלהם התמקדה בשלושה אזורים שונים בתל העליון. המגדלים בחלק הדרום הערבי של התל, שם נכפרו יסודות של שלושה מהמגדלים מבלי שנמצאה חומה שקישרה ביניהם. המצודה באקרופוליס הייתה המבנה העיקרי שנחשף באזיקה. שם נחפרו תעלות ומנהרות לאורך הקירות ומסביב למגדלים, במקרים רבים עד לעומק של סלע האם, במטרה לאתר את המתאר הפנימי והחיצוני שלהם. התוצאה הייתה שהקירות נותקו לגמרי ממקומן המשוער של הרצפות, בתוך המצודה נחפר כמחצית מהשטח עד לסלע האם, והחופרים תיארכו את המצודה לימי רחבעם, בעיקר על בסיס התיאור בדברי הימים. ושיראו שחלקם העליון של הקירות נבנה בתקופה ההלניסטית. בחינה מחדש של תוצאות החפירה שנעשה על ידי יהודה דגן הביאה לביקורת קשה על תאריכים אלה, ובזזה תאריך מאוחר בהרבה לבניית המצודה במקור, המאה השנייה לפני הספירה. אבל גם לדגן היה ברור שמצודה זו נבנתה על גבי שרידים כתומים של מבנים שהיו במקור. בחלק השטוח של התל הגבוה תכננו בליס ומקליסטר לחפור 16 תעלות לאורך שלושה קווים מקבילים, אשר צומנו בכיוון מזרח-מערב לרוחב התל. באזור זה גם תוכננה חפירה מרכזית בשטח של כ-25 על 20 מטר לאורך קו החתך CD, הקו המרכזי, בין הקווים שצומנו. לא ברור עד הסוף מה מכל התוכניות הללו יצא אל הפועל, למזלנו כנראה לא המון, אבל נראה מהדוחות ומהבדיקות שלפחות חלק מהתעלות וחלק די מסיבי מהעומק של חלק מהם התבצע הלכה למעשה. בליס ומקליסטר פרסמו תוצאות החפירה בארבעה דוחות מקדימים שהתפרסמו בשנים 1899 ו-1900, כמעט בקצב של אנשי מגידו, וכחלק מהפרסום הסופי של חפירת ארבעת הטילים שיצא לאור בשנת 1902. בשלהי המאה ה-20 נזכר האתר על ידי יהודה דגן, וסקר ממוקד התבצע באתר בשנים האחרונות על ידי משלחת החפירות המחודשת, כחלק מההכנות לחפירה בפועל וכחלק מעבודת המאסטר של שתיל עמנואלוף מהאוניברסיטה שלנו כאן. הסקר הארכיאולוגי שהובא גם בסקר גיאופיזי חודר קרקע נועד לזהות ביתר דיוק את התקופות השונות שבהן היה האתר מיושב, מה היה גודל השטח המיושב בכל תקופה, מה הייתה החלוקה התפקודית באתר בכל תקופה, וכמובן לזהות את הפוטנציאל של אזורי החפירה המתוכננים לשנת 2012. מגבלות הסקר הארכיאולוגי היו ידועות לנו היטב עוד במהלך התכנון שלו, ובוודאי שבשלב הביצוע, אבל היה לנו גם ברור שבסקר כל כך אינטנסיבי וממוקד, תוצאות הסקר יכולות להיות מהימנות הרבה יותר. האתר התחלק לתשעה אזורי סקר, בהתבסס על הטופוגרפיה של האתר. כל אזור סקר נחלק לשדות סקר. בסך הכל הוגדרו 114 שדות, כאשר כל אחד מהם נזכר באופן נפרד, בזמן זהה, על ידי מספר מוגדר של סוקרים.
כל החרסים והממצאים שהיו על פני השטח נאספו, נשטפו, מוינו, כל הנתונים רוכזו בתוכנת המחשב פיינבקר האהובה שלנו, שפותחה והותאמה במיוחד לצורך זה. יותר מ-41 דונמים נסקרו, יותר מ-18,000 חרסים נאספו, תוכניות מפורטות הוכנו בסיוע תוכנות GIS, מה שאפשר בחינה של תפרוסת הממצאים בתקופות שונות ובחלוקות שונות. בהתאם לשאלות המחקר, לפי ממצאי הסקר נמצאו באתר כלי חרס וממצאים מתקופות רבות, החל מהברונזה הקדומה 2 ועד התקופה המוסלמית הקדומה והעותמנית, אבל שתי תקופות בלטו בעיקר בין ממצאי הסקר כתקופות C ביישוב של תל הזקה, תקופת הברונזה המאוחרת ותקופת הברזל 2. במקביל לסקר הארכיאולוגי נערך בהזקה גם סקר גיאופיזי שהתבסס על התנגדות חשמלית של הקרקע. הסקר נערך על ידי המכון הגיאוגרפי של אוניברסיטת היידלברג, והוא אפשר להבחין בשרידים של קירות, אולי חומות, ובמבנים על המדרון הדרומי של האתר ועל הטרסה הנמוכה שמקיפה אותו מדרום. תוצאות אלה של הסקר הגיאופיזי היו אחד השיקולים שהניעו אותנו לחפור באזורים הללו. וכעת אנחנו מגיעים לחפירות המחודשות באתר. לאור הנתונים המוקדמים שהיו לנו, בחלק מהתוכניות התחלנו בפרויקט חפירות משותף לאוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטת היידלברג. מנהלים את החפירה הזאת שותפי ההדוק יובל גדות ושותפי ההדוק בהיידלברג מנפרד אומי, ואנחנו חופרים ביחד עם 17 אוניברסיטאות מכל העולם, מאוסטרליה שבמזרח, במערב, אנחנו מסתכלים, דרך הרבה אוניברסיטאות אירופאיות, קנדיות ואמריקאיות, והמספר רק הולך וגדל. לאור הנתונים המוקדמים שהיו לנו, ברור מדוע ציפינו שהשכבה העיקרית שתצוץ ראשונה בחפירה ככה על פני השטח היא מתקופת הברזל. אולי אפילו, לאור המודל של לכיש, עם שתי תקופות חורבן מוגדרות, כמו לכיש 2 ולכיש 3, מראשית המאה השישית ומסוף המאה השמינית, וכמאמרה של, של החלק הראשון של הכותרת, הלכנו לחפש מלוכה. העונה הראשונה של פרויקט החפירות המחודשות בהזקה התקיימה ביולי-אוגוסט שנת 2012, צוות החפירה הגדול כלל דמויות רבות מהמכון שלנו, ולא נציין כאן את שמות כולם, בערך 100 וכמה סטודנטים ממוצע לשבוע, רובם סטודנטים מחו"ל, חלקם חדשים, רבים שמלווים אותנו כבר הרבה מאוד שנים בחפירות של רמת רחל. מכיוון שעל אף החפירות הקודמות לא נראים כיום שרידים ארכיטקטוניים על פני השטח, ומכיוון שהתיעוד מהחפירות הקודמות מועט ולא מספיק, לא היה בידינו מידע ממשי לגבי תקופות יישוב או לגבי היקף העיר. לפיכך החפירה בעונה הראשונה הייתה חייבת להתמודד עם השאלות הבסיסיות ביותר של מחקר ארכיאולוגיה ובעצם ליצור את סיפור המסגרת להמשך המחקר של הזקה. אבקש להציג תחילה את שטחי החפירה ואת המטרות שהצבנו לעונת החפירה הראשונה בכל אחד מהשטחים, ואז אסכם בקצרה את התוצאות ביחס לכל תקופה. שטחי חפירה נפרסו בכדי שיהיה ניתן להתמודד עם שאלות יסוד. שלושה חתכים ברוחב 10 מטרים החלו להיחפר במבנה הדרומי, שטח S1, והמזרחי E1, וגם במבנה המערבי, W1. שטח S2 נבחר בידי לחקור את הטרסה הנמוכה מדרום, ושטחים T1 ו-T2 נועדו להבין את שטח התל העליון. התוצאה של כל שטחי החפירה וסימון של כל הריבועים נראים כאן, אלה הם הריבועים שנחפרו בפועל בעונת 2012. שטח E1, בפיקודה ההדוק של אפרת בוצר פה מהאוניברסיטה שלנו, נמצא במדרון המזרחי מעט צפונה למצודה ההלניסטית שחפרו בליס ומקליסטר. מטרתו של החתך באזור זה הייתה לחשוף את שכבות היישוב ואת קווי הביצור האפשריים, אולי ביחס ובקשר למצודה שניצבת מעליו. בסך הכל נחפרו 11 ריבועים בהם נחשפה מערכת תמך או ביצור המורכבת משני קירות תמך מקבילים שביניהם מילוי אבן מכוון. הקרמיקה מהמילוי מתארכת אותו לתקופה ההלניסטית, אבל שכבת יישוב שגם היא מהתקופה ההלניסטית החלה להיחשף תחת מילוי האדמה. בתחתית המדרון נחשף מבנה מידות מבודד המתוארך לתקופה הרומית, וכן שכבות יישוב מהתקופה הביזנטית ומהתקופה המוסלמית הקדומה. עד כה לא נחשפו בשטח זה שרידים קדומים לתקופה ההלניסטית. שטחים T1 ו-T2 בפיקודו של עידו פוך, גם הוא מאצלנו, ממוקמים במרכז חלקו השטוח של התל. שטח T1 נמצא מעט ממערב וכלל 4 ריבועים, ושטח T2 נמצא יותר למזרח וכלל 6 ריבועי חפירה.
בניגוד לחתכי העומק שבצד התל, מטרתם של השטחים הללו הייתה חשיפה נרחבת של השכבות העליונות בתל, ומעקב אחר תוכנית הישוב. עד כה נמצאו בשני השטחים הללו שרידים מהתקופה ההלניסטית ומתקופת הברזל 2. בשטח T2 נחשפה מיד מתחת לפני השטח שכבת חורבן מסיבית מאוד המתוארכת לתקופת הברונזה המאוחרת 2, ועליה נרחיב עוד מעט. שטח W1, פיקודו אבל הפעם, בועז גרוס, גם הוא מאצלנו, נמצא במדרון המערבי, צפון מערבי של התל, וכמו שטח E1, של אפרת, נועד להיות חתך ברוחב של שני ריבועים מראש התל ועד למדרגות התחתונות. השטח מתאפיין במדרון חריף במיוחד, שקשור ככל הנראה למערכות ביצור קדומות. המטרה המרכזית של השטח היא זיהוי סדר השכבות בחלק זה של האתר, וכן איתור קווי הביצור שעיצבו את המדרון. בעונה הראשונה נחפרו 9 ריבועים. כצפוי, במרכז השטח נחשף קיר ביצור מרשים הבנוי מיסודות אבן, רחב שבנוי מיסודות אבן ועליו לבני בוץ. זמן בנייתו ויציאתו משימוש של קיר זה של החומה הזאת עדיין לא התבררו לחלוטין, אך נראה שיצאה משימוש במהלך תקופת הברונזה המאוחרת. שכבות ישוב מתקופה זו ומתקופת הברונזה הקדומה, התיכונה ומתקופת הברזל נחשפו גם הן לאורך החתך. שטח S1 בניהולה של קרן, רבים אצלנו, הוא חתך לאורך המדרון הדרום-מערבי מראש התל ועד למדרגה התחתונה. מטרת השטח, כמו בשני החתכים הקודמים, היא לזהות את סדר השכבות בתל ולזהות קווי ביצור. העובדה שמבחינה טופוגרפית, הגישה הנוחה היחידה לתל היא מצד זה, ההשוואה למערכת הביצור בלחיש, בניתוח הטופוגרפיה של פני התל, מרמזים כולם שבצד זה של התל אמור להיות ממוקם שער העיר והמעלה המוביל אליו. 9 ריבועים נחפרו, ובהם נחשף בעיקר מערך ארכיטקטוני מורכב, מעניין, גדול, יפה, בנוי אבן מתקופת הברונזה המאוחרת. בחלקו התחתון של החתך, מיד מתחת לפני השטח, נחשפו שרידים מתקופת הברונזה הקדומה. נכון, לסוף העונה של 2012, לא איתרנו בחתך הזה שרידים של מערכת ביצורים. שטח S2, השטח האחרון שלנו, בניהולו של עומר סרגי, שנמצא כעת בפוסט-דוק בהיידלברג, נמצא בטרסה התחתונה מדרום מערב לתל, שכאמור, הטרסה הזו מקיפה את שטח התל ממערב ומדרום. בסקר המקדים נמצאה באזור זה קרמיקה רבה מתקופת הברונזה המאוחרת, וזוהו קירות הקמורים מתחת לפני השטח. מטרת החפירה הייתה, אם כן, לזהות האם בשטח זה אכן התקיימה עיר תחתית, ואם כן, אז באילו תקופות היא התקיימה. נחפרו 7 ריבועים שנחלקו לשני ריכוזים, והתוצאה העיקרית של עונה זו היא האישור לכך שאכן טרסה זו מחפירה תחתיה עיר תחתית. נחשפה ארכיטקטורה ציבורית הכוללת גם רחבה מרוצפת ובור מים. שכבת חורבן בתקופת הברונזה המאוחרת נמצאה בחלק אחד מהשטח, נמצאו גם מספר קירות הבנויים מלבני בוץ ושאותם יש לתארך לתקופת הברזל. אנסה לסכם את התוצאות ולא לפי שטחים אלא לפי תקופות. אז ראשית, למרבה הבשורה הטובה. למרבה השמחה, בכל אחד מ5 השטחים, למרות החששות הכבדים שלנו, נמצאו שרידים משמעותיים ללא פגיעה מהחפירות של בליס ומקליסטר. חשוב להזכיר שאלה תוצאות ראשוניות בלבד, במיוחד ביחס לזמן המדויק של האלמנטים השונים שנחשפו בחפירה. התקופה הדומיננטית ביותר, ששרידים ממנה נחשפו כמעט בכל אחד משטחי החפירה, היא תקופת הברונזה המאוחרת. נתון המאשש את תוצאות הסקר המקדים של שטיל, ואולי התרומה המרכזית ביותר להבנה של חשיבות התקופות הבולטות בסקר, שמתעמתת אחר כך גם בחפירה. נראה שהאתר הגיע בברונזה המאוחרת לשיא מבחינת היקף היישוב ומספר התושבים שהיו בו ומבחינת הפאר והעוצמה של הבנייה. בשטח T2 נחשפה שכבת חורבן בת התקופה, במה שנראה בשלב זה כיחידת משק בית. מכיוון ששטח זה נועד להבנה מרחבית של אזורי פעילות, מפינו בעזרת טוטל סטיישן את מיקומם המדויק של כל החפצים שנמצאו והפעלנו סינון רטוב קפדני. שטח זה נבחר גם בשיתוף פעולה עם המעבדה של דבורי נמבר למחקר רזידיו אנליזיס. דגימות מהכלכלנים הרבים בשטח נלקחו בתקווה שניתן יהיה להצביע על תוכנם וללמוד מכך על כלכלת הבית, על מוצא הנוזלים שהיו בכלכלנים ועוד. אנחנו מקווים זה יתפתח גם לעבודת ימי של רון. שכבה של לבני בוץ צרופים כיסתה את מה שנראה כמתקן גדול לשחיקה שעמד בשטח מקורה.
עשרות כלי חרס, קערות, קדרות, סירי בישול, פקיות, פקים, פיקסים, נמצאו בשכבת החורבן. כמו כן נמצאו פקקים מתים, מחרוזת, חרפושיות, צלמית בסגנון מצרי, שפה שנמצא. תזורת החפצים במרחב תאפשר בהמשך גם לנסות להבין את תפקודה של יחידה זו, ואולי גם לנתח את דרך החורבן של המבנה. תחת שכבת החורבן מצאנו את שרידי השבט של קורבן אחד לאסון שהיה ככל הנראה דרמטי ומפתיע. שלד של נערה מתבגרת נמצא קבור תחת שלושה קנקנים גדולים ומלאים וכבדים מאוד, אחד מהם מונח על צווארה ופגע בגולגלתה ואחד מהם על הגב שלה. ניתן לקשור בין הנערה לבין חפצי המותרות כמו הצלמית והמחרוזת. גם בשטח S2, באזור הטרסה התחתונה, נחשפה שכבת חורבן מתקופת הברונזה המאוחרת. עדיין לא נערך ניתוח טיפולוגי יסודי בכדי לקבוע האם בשני השטחים מדובר באותו פרק זמן. גם בשטח הזה מפינו תפרוסת הכלים בעזרת טוטל סטיישן, וכבר כעת ניתן לראות שבאזור שנחשף נמצאו כמעט רק קנקנים, מה שיכול לרמז על מחסן. יש לזכור את אופיים הציבורי של הממצאים בסמוך, הרחבה המרוצפת ובור המים, גם הקנקנים הללו נמתחו דגימות לבדיקות חולה בשיתוף עם קורינה. יחידה ארכיטקטונית שלישית בתקופת הברונזה המאוחרת נחשפה בחלקו העליון של שטח S1. נראה שהיחידה בנויה מקירות אבן ששימשו גם כקירות תמך אל מול המדרון. בתוך שטח היחידה נחשף גרם מדרגות בנוי אבן, ובסמוך למדרגות השתמרה בצורה יוצאת דופן מערכת קורות אופקיות ועמודי עץ מתקופת הברונזה המאוחרת. זיהינו 4 קורות אופקיות ששימשו כנראה לגג. הקורות הללו ניגשו לקו של 3 עמודי עץ ניצבים. טרם חסקנו את רצפתה של היחידה הזו, אבל כל הממצא מתוך שכבת המילוי בתוכה הוא בין תקופת הברונזה המאוחרת. בתוך מילוי האדמה ובין החרסים והברונזה המאוחרת נמצאה גם צלמית גדולה של דמות אישה. זוהי צלמית מיוחדת במינה, המזכירה את צלמיות החרס המאפיינות את חלקה השני של תקופת הברונזה המאוחרת. הצלמית חריגה בגודלה ובמידת השתמרותה. גם דמותה של האישה חריגה במאפייניה לעומת צלמיות המוכרות מהמרחב. בתחתית המדרון, תחת קיר טרסה מודרני, נחשפו שלדיהם של שני חמורים קבורים, והם גם אלה שנתנו להרצאה את שמה. באנו לחפש את תקופת המלוכה, ומצאנו חמורים. החמורים נחפרו ביחד בסיוע לידר ספיר מהמכון שלנו, ויצא שהמדובר בשני פרטים צעירים, שהונחו בשלמותם, הונחו על צידם, ולכן קבורה זו נראית כהטמנה מכוונת תחת רצפה. חשוב לציין שהשלבים נמצאו חתומים תחת רצפת טיח. מרבית הקרמיקה תחת הרצפה מתוארכת אבל דווקא לתקופת הברונזה הקדומה. ייתכן שהשלדים נקברו משכבה עליונה אותה טרם זיהינו בגלל אופי השתמרות בחתך. אבל מצד שני, דוגמאות לקבורה של חמורים מוכרות הן מתקופת הברונזה המאוחרת והן מתקופת הברונזה הקדומה, בין היתר גם מתל ספי הסמוך. עצמות החמורים נשלחו ממש אתמול לתיארוך פחמן 14 בכדי להשיג תיארוך מדויק שישחרר אותנו גם מההיסוסים ומהמגבלות הסטרטיגרפיות. בשטח W1 חשפנו כאמור את חומת העיר. רוחבה כ-4 מטרים והיא בנויה מיסוד, ועליו לבנה בוץ שגודלם הוא 40 על 40 סנטימטר. הקיר נחשף לאורך 9 מטרים. במילוי האדמה בסמוך לקיר נמצאה כמות רבה של חרסים מתקופת הברונזה המאוחרת, בכלל זה גם שבר של קדרה נדירה, קרובת משפחה לקערות החלב. חשוב לציין שנמצאו גם חרסים בתקופת הברונזה התיכונה ואף הקדומה. למרות שמפתה לקשור בין החומה לבין התקופה שבה הגיע ישוב לסי, תקופת הברונזה המאוחרת, הרי שחשוב לציין שהחומה לא נחשפה בחתך הדרומי ולא בחתך המקביל ממזרח. ייתכן לפיכך שהיא נבנתה בתקופה בה היה היקף הישוב קטן יותר. במקרה כזה, התארוך של בנייתה של החומה בתקופת הברונזה התיכונה נראה הגיוני יותר. עוד תקופה ממנה מצאנו שרידים משמעותיים היא התקופה ההלניסטית. שרידים אלה נמצאו רק בשטח E1 של אפרת, והם כוללים מערכת של שני קירות תמך וביניהם מילוי אבן ואדמה. הקיר העליון נמצא במעלה המדרון והוא נבנה בצורה מדורגת, זה מבנה אבן המדורג של עזקה. ברור שהוא נועד לתמוך במדרון והוא היה קבור תחת האדמה. הקיר השני נבנה כ-10 מטרים במורד ובמקביל לקיר העליון. כמות רבה של אדמה הונחה בין קירות התמך, המטבעות והחרסים שנאספו מובילים אותנו לתאריך כמערכת התקופה ההלניסטית המאוחרת. תאריך מדויק יותר יינתן אחרי ניתוח הקרמיקה. נראה שיש לקשור בין מערכת זו לבין המצודה שנבנתה בראש המדרון.
במספר מקומות, מאחורי ומתחת למערכת התמך, נחשפה שכבת חיים מכוסה אפר שחור ושרידי קירות דלים. הקרמיקה בשכבה זו היא גם מהתקופה ההלניסטית, והיא מלמדת על שכבת ישוב שהייתה במקום קודם לבניית קיר התמך. שרידים דלים נוספים מהתקופה ההלניסטית נמצאו גם בשטח T שבראש התל. המטבעות שנאספו בשני השטחים הללו קדומים למטבעות שנמצאו בשני השלבים בני התקופה במדרון המזרחי. לא נמצאו שרידים מהתקופה ההלניסטית בחלקים המערביים והדרומיים של התל. מעניין לציין ששטח T הוא גם האזור היחיד בו נמצאו שרידים מהתקופה הרומית והביזנטית ואף המוסלמית. עדות לכך שמהתקופה ההלניסטית ואילך, שטח היישוב הוגבל אולי לאזור של האקרופוליס ולמפנה המזרחי. התקופות האחרות פחות מיוצגות בשלב זה מבחינה ארכיטקטונית. קרמיקה מתקופות הברונזה הקדומה 2 ו-3 נמצאה בכמויות רבות בחלקים התחתונים של שטח W ושטח S1, וייתכן כאמור שקבורת החמורים שייכת גם היא לפרק הזמן הזה. גם קרמיקה בתקופת הברזל 2א, 2ב, 2ג נמצאה בכל אחד משטחי החפירה, אך שרידים ארכיטקטוניים ברורים טרם נמצאו. הכמות הרבה של החרסים מרמזת ששרידים אלה אמורים להימצא בחלקים אחרים של האתר, ואפשר גם שהקמת המצודה ההלניסטית וכל מפעל הביצור, כולל שפע של אפר שהוסר מראש התל לצורך המילואים הגדולים, הביא למחיקה של השכבות העליונות, אולי אלה מתקופת הברזל, בחלק הדרומי של התל. לסיכום, עונה ראשונה בתל הזיקה בעיקר מעלה שאלות מסקרנות להמשך המחקר והחפירה. כבר כעת מעניין לראות את עוצמתה של העיר בתקופת הברונזה המאוחרת, מה שמעלה הרבה מאוד שאלות היסטוריות, כמובן. חלקי התל השונים, כולל העיר התחתית, היו מיושבים בפרק זמן זה, ותרבותה החומרית של עיר זו נראית עשירה במיוחד. מה ניתן להבין מכך על היחסים בין הזיקה לבין המדינה העוצמתית הסמוכה כל כך, הלוא גת? האם הייתה זו עיר בת של גת, או שמה הייתה עיר ששמה לא ידוע, ושהתגלתה עכשיו בחפירות, והיא עיר חצי אוטונומית, ואולי אפילו יותר מזה? גם מהדרם ששרידים בנויים בתקופת הברזל נראה משמעותי. האם הוא מרמז על כך שאופי האתר בפרק הזמן הזה היה שונה מעיר המגורים של תקופת הברונזה? אולי הייתה זו מצודת גבול ששטח היישוב בה היה מוגבל לחלקים המצומצמים באקרופוליס? וכמובן, מה ניתן ללמוד בזמנם של הביצורים בני התקופה ההלניסטית על מעמד העיר ובמה הם תורמים לוויכוח אודות זמנם של האזכורים המקראיים של הזיקה? כל זאת ועוד יצטרך לחכות לעונת חפירות הבאה של הזיקה וזו שאחריה, וכנראה שנגיע לשלב של 10 העונות של מגידו, נהיה קצת יותר חכמים ונוכל לתכנן את המשך המחקר. תודה רבה.